פשמינית סטייל. גיבה סטייל. כל בוקר השכמה ב7 מתחילה, המדריכה יושבת לבד שם עם עצמה, צחצוח השיניים וספק אם קרה, עם הדמי כיס הגיעו קמים עם השמיכה. מכאן להשכמה, מכאן בכלל להשכמה, מכאן להשכמה גם אם תקדחו עד מחר, מכאן בכלל להשכמה כי השמינית עושה מה שהיא רוצה, מה שהיא רוצה. פתאום הגיעה רננה והיא אמרה מה? היא אמרה מה? מי שלא תקום עכשיו ונפטרים לשנה מה? וגם לא יהיה לכם הכתרה. הופה גיבה סטייל, שמינית סטייל, הופ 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 הופ, הופה גיבה סטייל, שמינית סטייל, הופ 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 הופ. אין על השמינית, הופ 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 הופ, הופה גיבה סטייל. אין על השמינית, הופ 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 הופ. אין. ככה בכל יום עם חצאית בתיק בית ספר, הולכים שורות ליפה המנהלת, מיכה משגע את נחמה והצוות, יאללה הגיע הזמן לעשות לו בית ספר. שמה איילנר בשירותים של המורים, שמה איילנר גם אם הצבע לא מתאים, שמה איילנר עד שבאים ומעיפים, שמה איילנר, שמה איילנר. פתאום הגיע הרב גברה והוא אמר מה? הוא אמר מה? שמינית השגן עליכם אין בעולם, ואת כל התקציבים אני מוכן לתת לכם בחינם. הופה גיבה סטייל, שמינית סטייל, הופ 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 הופ, הופה גיבה סטייל, שמינית סטייל, הופ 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 הופ. אין על השמינית, הופ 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 הופ, הופה גיבה סטייל. אין על השמינית, הופ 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 הופ. אין. כולם חיכו להכתרה כמובן של השמינית השגה מעולה, כולם חיכו להכתרה כמובן של השמינית השגה מעולה, אז כולם לאחל בהצלחה. הופה שמינית סטייל. אין על השמינית, הופ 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 הופ, הופה שמינית סטייל. אין על השמינית, הופ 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 הופ, הופה שמינית סטייל.
כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. חלית? נפצעת, נפגעת, פגעו בזכויותייך. אל תוותרי על זכויותייך. צוות שמינית השער לשירותך. שמינית השער! האגודה נגד סחר נשים לסיוע כ-8888888888. Wonderful.